קבענו שיעור? כן, כן, בדוק. בוא. אכפת לך אם מביא משהו לאכול? אתה רוצה לשתות משהו? בו. בתרגיל שהיה במגן, שכולם נכשלו אגב, לא רק אני, היה קטע אידי. למה אתם אוכלים שטויות? אני אפשר לכם קציצות? הצעת לחבר שלך משהו לאכול? את אוהב חריימה? אני התלמיד של נאור, אני לשיעור פרטי. או, הנה אבא הגיע. שלום. צביקו שאתה רעב. זברות מזיעות מהתחת. בטח רעב. מה זה, יש אורחים? הלאה, צביקה. צביקו, שתעביר לי את השווית הארוכה, בבקשה. כן, קצת, תודה. אבא, אפשר קצת מסלה? בטח, אורנה, ממולאים יצאו על הכיף כיף פאק. מתוק שלי. אוי, אתם לא יודעים את מי פגשתי היום באם הדרך. קודם כל, הקפה שם נהדר. anyways, פגשתי את נאווה, הייתה עם הנכדה שלה, מתוקה כזו. מה, לונצ'ו? איפה אתה לומד? ברוגוזין. שיהיה. יש לך חברה? לא, לא כרגע. נורא, אני בטוחה שכל הבנות משתגעות עליך. כזה נער מתוק ונאה. ואיזה תחת. היום שבוע הזה אני רוצה להחלט לך את הרגע. מפליפוס, לא עכשיו, תעזוב את הילד. בוא נו, מה אני מבאר? סתם צוקים איתך, צוקים. תגיע. עוד עכשיו תקע אותי בבסיס. חולה סגם את זה. בדורצ'וק שב יש אוכל. מה ככה חזרת מאוחר היום? אני חולה סגם את זה. רוצה להידבר עם דודו? די עם דודו, די. אמא, תעבירי לי את התחינה. בוא, בוא נכנס לך חולצה. זה חולה סגם את אמא אוי, זה נורא יפה לך. הלוואי שלצביקו שלי היה כזה גוף. תלויים המנה למתם. בבקשה. רימס ויותר. אוי, שאני בדיוק צריכה להגיע. נו, עוד פעם זאתי. סתום, סתום את הפה. זה היא נראה לי. היי, אורנה. חולצה יפה, ממש הולכת לך עם התסרוקת. תודה, מתוקה. את רוצה קצת נעולה? אנחנו בחדר, בסדר? שץ בגן, מלב לב, זה לא כואב, להתלהם לבקן. מלחב ומחבן, יאללה. אה, תורך, אבא. תגיד לי, אתה קיבלת כבר מנילה? לא, עדיין לא. וואלק. שתדע לך, אני הייתי בתותחני. קיבלתי תותחנים ולא התפניתי, לא הלכתי עם תותחנים, למה? זה חרא אחוז שרמוטה. זכור מה אני אומר לך, זו סיירת או ניירת. אתה הוצא את הרישיון? אני עכשיו לומד נהיגה, מחר יש לי שיעור נהיגה כפול, עושים אותי בהרחונים. וואלה, איזה מעניין זה. מי רוצה למכור לי חיטה? או, בוקר טוב! להכין לך קפה חמוד, יש מכונה. אני אביא לך מהחביתיות שהכנתי. יש לי שיעור נהיגה. איך נהגתי? טוס לי מהאוטו, אתה כבר עשית אוטו! יאללה, תחלפו! שים חגורה. מרה, מרה, וינקר, וינקר, כמו שאמרנו בשיעור 4, אל תעשה לי פדיחות כמו פעם קודם, בסדר? רק אכפת לך לפני חוש נהיה ימינה, אני אקנה שרמה. אתה רוצה לשתות משהו? לא. יאללה, סע.